בין רנו להונדה מתרחש מאבק על התואר מיהי המכונית המהירה ביותר במסלול הנובורגרינג בגרמניה. הצבנו על קו הזינוק של מסלול פצאל את ציוויק טייפ R ומגן RS, יחד עם יונדאי i30N, כדי לבדוק מי מהן תהיה מהירה יותר בתנאים המקומיים שלנו כאן בארץ. מאחורי העגל, פעמיים אלוף אירופה בנאסקר, אלון דאי. ראשונה לעלות על המסלול, ה-i30N. ה-i30N קבעה זמן של 44.7 שניות. הבאה בתור היא המגן RS. מגן RS השלימה הקפה ב-44 שניות, 0.7 שניות פחות מהיונדאי. עכשיו מתייצבת על קו הזינוק, סיביק טייפ R. ציוויק טייפ R עצרה את השעון על 43.6 שניות. 0.4 שניות פחות מהמגן RS הופכת בכך גם למכונית המהירה ביותר שמדדנו כאן.